האולפן הפתוח, לילה טוב. תודה רבה שהצטרפתם אלינו לעוד תוכנית כאן מהאולפנים בבירת ישראל בירושלים. אז אנחנו באמת 48 שעות לפני הדדליין להעביר תקציב המדינה. האם הכנסת תתפזר? נגיף הקורונה עדיין איתנו. עניין המוטציה ככל הנראה של הנגיף. אנחנו מקבלים דיווח על איזשהו מקרה מוות ראשון של הידבקות שנייה בישראל. האם הנגיף עבר איזשהו שינוי? ננסה כמובן לענות על השאלות הללו כאן. סיפור יוסף פליישמן, החשיפה הערב מהנתונים פשוט מביכים שמקבלים מחבלים ערבים על ניסיונות רצח יהודים. כל זאת ועוד ממש הערב כאן באולפן הפתוח. ארז צדוק, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, ברוך השם. מחייך. הכל בסדר? אני מחייך, הכל בסדר. אתה יודע, כן. צריך גם לקחת את הדברים בפרופורציות ולדעת שבסך הכל טוב פה. כן, יוסי פוקס. טוב. ערב טוב, הכל בסדר? גם, יש אור בקצה המנהרה. מוטי קסטל, ערב טוב, הלל. תכף אתה גם תביא פה את הכתבה שלך לסיפור יוסף פליישמן, הסיפור הכל כך מצער. אבל אני רוצה באמת להתחיל עם סוגיית נגיף הקורונה, שעדיין נמצא איתנו. הגל השלישי עושה רושם של גל לא פשוט בכלל. בואו נצפה בכתבה קצרה. מבצע החיסונים הגדול החל הבוקר עם חיסוני הצוותים הרפואיים בבתי החולים. מחר הוא יימשך בקופות החולים עם חיסוני האוכלוסייה שבקבוצת הסיכון, גברים ונשים מעל גיל 60. חבל שצריך לקבל דקירה כדי להרגיש את האחווה ואת האחדות של כל חלקי העם. בואו להתחסן, בואו לעשות כל מה שבידינו כדי למגר את התופעה הנוראה הזאת שכבר קצרה בנו למעלה משלושת אלפים קורבנות. ברמה הלאומית, אני מקווה שהחיסון ירפא את פצעי המחלוקת ויביא לאחדות בעם ובמדינה. נכון לשעה הזאת, עשרות אלפים בישראל כבר הזמינו תור, ולמרות דיווחים על קשיים בקביעת התורים, בקופות החולים מנסים להתגבר על הביקוש הרב ולאפשר לכל מי שמעוניין להגיע ולהתחסן לפי המכסה הקיימת. כן, אז אומנם יום חג מבחינת חיסונים, אבל דיווחים שמגיעים מהעולם בעיקר על כך שנגיף הקורונה עובר סוג של מוטציה, וחס ושלום יכול מאוד להיות שהחיסונים שכרגע הגיעו למדינת ישראל אולי לא יהיו יעילים כלפי אותה מוטציה. ארז צדוק, בוא באמת ננסה ככה לבאר את הדברים. אז לצד השמחה הגדולה, יש גם דאגה. יש דאגה, לא צריך להיסחף, אתה יודע, ולהיכנס להיסטריה. אני חושב שהממשלה עשתה צעד נכון, יותר נכון ראש הממשלה, בו הממשלה זה ראש הממשלה, הוא עשה צעד נכון בזה שהוא סגר ישר את הגבולות עם אותן מדינות בעייתיות, אנגליה, דרום אפריקה נדמה לי, ועוד איזה מדינה. קודם כל לסגור את הגבולות, לא לתת לאנשים משם להיכנס לארץ, מי שנכנס כבר טיסות שכבר נכנסו, בידוד 14 יום ובדיקות. בואו נזכור שהצעדים הראשונים שנעשו לפני הסגר הראשון בפברואר מרץ השנה, היו סגירת גבולות על ידי ראש הממשלה בנימין נתניהו, היו הצעדים הכי מוצלחים, הכי חשובים, אלה שנתנו לנו יתרון משמעותי על פני העולם שלא סגר גבולות ונכנס לצרות צרורות. סוגרים גבולות בסדר. כן. כן, בהחלט אני חושב שהצעד הזה היה הכרחי. אני אומר כך, אני שמעתי את טובי המומחים היום בארץ מדברים על העניין הזה. אין סיבה נראית לעין שהחיסון לא מחסן גם את המוטציה הנוספת הזאת. הנחת היסוד היא שזה לא יוצר, רק רוצים למנוע את כניסת אנשים שאולי יש להם את הזה, כי רוב הציבור פה עוד לא מחוסן. אבל לא צריך עכשיו להפחיד את הציבור. החיסון הזה, אגב, כפי שצפיתי, יש התנפלות. ורוב הציבור יתחסן, כל אותם אנשים. אגב, שמתי לב דבר מעניין. אותה קאט של מכחישי הקורונה בשלב א', זה אותה קאט שהיום מפחידה את הציבור לא לקחת את החיסונים. סתם דבר מעניין. כן. מוטי, נגיף הקורונה. אנחנו ראינו כבר עכשיו עם החיסונים את האור בקצה מנהרת הקורונה. פתאום מגיע הסיפור של המוטציה, ונקווה שכמו שראינו את הסוף, הוא באמת יהיה כזה, והדבר הזה לא יחזור. כן, אז באמת ככה אנחנו מדברים על החיסונים ועל הנגיף. אני רוצה לדבר על קבינט הקורונה שהתכנס הערב. למעשה שוב, לא החליט שום דבר מלבד הדבר המינורי, לאסור כניסת ישראלים מבריטניה, דרום אפריקה ודנמרק, לבקשת ראש הממשלה נתניהו.
ריסון מודק, כנראה אנחנו לא נלך בימים הקרובים. סגר, יש כאלה שאומרים, אולי עוד שבועיים. ראש הממשלה נתניהו, על פי דיווחים שונים, רוצה כבר השבוע להכריז על סגר ואולי להיכנס אליו בשבוע הבא. איפה הדבר הזה פוגש אותנו? תראו, אני חושב שקודם כל העסקים כבר השלימו עם הסגר המתקרב, אני חושב. הייתה היום הפגנה בדרום תל אביב, כרגיל, הבהירו קצת איזה צמיג או שניים או משהו כזה, אבל בסך כל העסקים כבר מקבלים את העניין הזה. הם מקבלים סיוע, מקבלים כספים, המובטלים ואלה שבחלט מקבלים כספים, אנשים נשארים בחיים, נכון, יש את הקצוות שצריך לעזור להם אולי קצת יותר, אבל בסך הכל העסק מתפקד. שוב, בואו נזכור שעם כל הממשלה הרעה הזאת, שמקשה נורא לתפקד, אנחנו נמצאים במקומות הראשונים בעולם, בביצועים בכל דבר, בכלכלה, במערכת הבריאות, בכל דבר אנחנו במקומות הראשונים בעולם, כנראה שמתקבלות בסוף החלטות נכונות. תראה, זה פלונטר לא פשוט, שמצד אחד... ההחלטות מקצועיות, אבל... לא, אז אני אומר ככה, קודם כל צריך להבין, מעבר לזה שראינו שהממשלות, ההחלטות שהממשלה קיבלה לפני הממשלה הפריטטית, היו יותר ברורות, ומבוצעות באופן מיידי. זה ברור שממשלה שכל אחד מושך לכיוון אחר, גם ההחלטות נראות כך. אבל אני חושב שבאמת יש פלונטר עכשיו, שמצד אחד רואים את האור בקצה המנהרה, רואים כבר את היציאה, מדברים על אפריל, מאי להיות מאחורי הדבר הזה, כשרוב הציבור יחוסן וכבר יהיה חיסון עדר. מצד שני, יש 3,000 ביום, ו4% בשיעורי הנדבקים. ולכן המצב הוא באמת פלונטר. בוא, לשים את עצמנו בנעלי הקבינט, החלטה לא פשוטה, כל אחד מושך לכיוון אחר, הבריאות רוצים מיד סגר. הכלכלי נאמר פתאום, ולכן איפשהו באמצע צריך למצוא את שביל הזהב, כמו תמיד. אל תשכחו דבר אחד, סליחה. בכל מדינה יש פוליטיקה, בכל מדינה בעולם, חוץ מסין, דרום, צפון קוריאה ורוסיה, ואולי עוד איזה מדינה או שתיים ששכחתי, בכל מדינה בעולם יש פוליטיקה, במדינות נוספות יש ממשלות מטורללות, יש פוליטיקאים שמקשים לתפקד, יש אופוזיציה שאומרת ההפך ומקשה, בכל המדינות יש את הדבר הזה, אנחנו לא ייחודיים בפוליטיקה שלנו. אם כי ארז, אני אקטע אותך, אנחנו ייחודיים במדינה שהולכת לבחירות כל כמה חודשים. בסדר. עברנו את כל המדינות בעולם בדבר הזה, לא, זה הכי הדבר הזה. יש קשר, ארז. אי אפשר לקבל החלטות כשאתה... כל רגע ממשלה נופלת וכמה חדשה. ועדיין אנחנו במקומות הטובים ביותר בעולם, עדיין. ושים לב, גם בלונדון, בבריטניה היה משבר פוליטי קשה עם בחירות שחזרו שוב, והיה בעוד איזו מדינה באירופה סוד. יש משברים פוליטיים, אנחנו לא היחידים בעולם, יש ממשלות מטורללות, יש אופוזיציה. בואו, זה קיים בכל מדינה. אני רוצה לומר שכשראש הממשלה נמצא על ההגה, אני סומך עליו, ואני חושב שהוא מקבל את החלטות הנבונות טובות ביותר לישראל, וככה הוכח עד לרגע זה. כן, אז הוכח עד לרגע זה, מלבד הגל השני, בו הוא לא קיבל שום החלטה נכונה, לא הוא ולא אף אחד אחר. אנחנו חולקים בעניין הזה. חולקים בעניין הזה, 3,000 מתים לא חולקים עלינו בקבר. כתבה שלך, מוטי, הערב, בוא תן לנו רקע, ומיד נצפה בה. תשמע, יוסף פליישמן, יהודי בן 66, מוגבל, גם גופנית וגם נפשית, נעצר באישון ליל בצורה מחרידה. על ידי שוטרים כשהוא ללא נעליים. דיברתי אתמול עם עשרות מתושבי מאה שערים, וכולם אומרים לי פה אחד, רואים מיד, גם האדם התלוש ביותר מזהה, שהאיש הזה הוא מוגבל, המעצר שלו הוא שערורייתי. בואו נראה את הכתבה שהכנו. בבקשה. אני באמצע השינה, בלמה, לך ממנו. התיעוד הזה מסוף השבוע, בו נראה יוסף פליישמן בן 66, נגרר באישון לילה על ידי שוטרים בירושלים, צריך לקומם ולהסיר כל אזרח במדינת ישראל. מה אתם רוצים אתם? אני לא יכול ללכת. בשבוע שעבר בין יום רביעי לחמישי, פליישמן, אדם המוגבל בנפשו ובגופו, תושב שכונת מאה שערים בירושלים, נשלף ממיטתו בשלוש לפנות בוקר. השוטרים הגיעו למקום בעקבות תלונה על איומים, ועקב טעות בזיהוי, לקחו את פליישמן לתחנת המשטרה כאשר הוא יחף. השוטרים פשוט הקפיצו אותו בעל כורחו, כשהוא בוכה וצועק לעזרה, וכל האנשים שראו פה על ידי עירייה התחננו לשוטרים. חבר'ה, הוא בן אדם שזקוק לעזרה, בן אדם שהוא קשה יום, חסר ישע. גם הבן אדם התלוש ביותר, מתעורר ברחמים כשהוא רואה אותו, כי זה בן אדם שפשוט צועק לעזרה. אמרתי להם, חבר'ה, הוא בן אדם לא נורמלי, הוא בן אדם שמסריח ממנו, הוא בן אדם שבחיים לא עשה שום פשע בשום מקום, תעזבו אותו, צרחתי. לאחר כשעתיים בתחנת המשטרה הבינו השוטרים את טעותם, ושחררו את פליישמן לנפשו, לבד, ללא נעליים, בקור הירושלמי המקפיא.
יוסף שאינו מתמצא בזמן ובמקום, נעדר שעות ארוכות, כשקיים חשש כבד לחייו, ונמצא לבסוף ביער מרוחק, כאשר הוא במצב קשה. הוא פונה לבית החולים שערי צדק, שם הוא עדיין מאושפז. הרופא אמר, הוא היה בשערי מוות. ככה, במצב שלו עכשיו, יש לו פירוק שרירים, ויכול להיות שזה פגע בכליות שלו, ועוד לא יודעים. ככה הרופא אמר, הוא היה בשערי מוות. תראה באיזה בית הוא גם. הראש הוא יכול לתפוס איזה דבר. המשטרה ראה שהבן אדם הזה הוא בעיה בנפש. ולכן הם שחררו אותו. לא יפה להגיד, הוא לכלך את עצמו. ועם כל זה זרקו אותו לבד. יש משפחה, יש אחים, יש אחיות. לא התקנו אף אחד על המעצר שלו? אף אחד לא קיבל עדכון. כשהחלה הביקורת הציבורית על תפקודה, סרבה תחילה המשטרה לקחת אחריות על טעותה, וחרב זאת בחרה להאשים דווקא את פליישמן שבחר להיעלם. חוץ מזה הפשע הזה, אחרי שלא מצאו אותו, הם אמרו שזה שלא מוצאים אותו, הוא בגלל שהם מפחדים מהמשפחה, הוציאו דיבה שהוא חשוד באמת, הוא כן חשוד, והכל. מה זה הדבר הזה? לוקחים בן אדם מומלל, באמצע הגשם, בלי נעליים, בלי כיפה, כולם רואים את זה בתיעוד, סוחבים אותו כמו תרנגול. למה? השר לביטחון פנים אמיר אוחנה הגיע במוצאי השבת לבקר את יוסף בבית החולים והבטיח כי המקרה ייבדק. קודם לכן התראיין השר אצל הלל ביטון רוזן בערוץ 20 והתייחס לאירוע המצער. אני חושב שכדאי וראוי לנהוג באזרחים אחרת. אם הייתה טעות, אתה יודע, טעויות קורות, אבל היו צריכים לקחת אותו הביתה, להתייחס אליו בכבוד. אני ביקשתי שהאירוע יתוחקר ולקבל גם את התוצאות. תושבי השכונה זועמים על התנהגות המשטרה. אמש הגיעו צמד שוטרים מסיבה שאינה ברורה סמוך לביתו של פליישמן והותקפו על ידי תושבים באזור. יאללה, להביס לזקנים, קדימה, להביס לזקנים. מפקד מחוז ירושלים ניצב דורון ידיד הודיע כי ימנה קצין בודק למקרה. למה אתה אותו לפליישמן? במחלקה לחקירות שוטרים פתחה הבוקר בחקירה. הסערה הציבורית והשאלות הקשות המתעוררות בכל הקשור להתנהלות המשטרה עם בעלי מוגבלויות ובכלל בנוגע לזכויות עצורים ימשיכו להדד עוד זמן רב. מה אתם רוצים? אלה המראות העצובים. בהחלט אני יכול להגיד שאם כנראה לא היה מדובר בגבר חרדי מבוגר, אז כנראה היו מתייחסים לזה בצורה קצת יותר חמורה, ולא היו ככה מדפדפים את זה. קשה מאוד. מוטי. שמע, אני אומר לך, מאז שראיתי את הסרטון, הזעקות של יוסף לא מרפות ממני, באמת, הן מעדדות, מחריד ממש הסיפור הזה. מה המשטרה אומרת? חייב לציין שהמשטרה לבסוף עודתה בטעותה, היא אמרה, טעינו בזיהוי ויופקו הלקחים. שלחתי היום שאילתה לגבי הסעת עצורים באופן כללי, מה הנועל, וככה עונה לי משטרת ישראל. ככלל, משטרת ישראל אינה מעשייה עצורים או נחקרים בחזרה לביתם עם שחרורם או עם סיום חקירה בעניינם. לצד האמור, הציפייה היא כי הופעל שיקול דעת מקצועי גם בהקשר זה במקרים החריגים. כן, אז אנחנו כמובן נקווה שלא נראה את התמונות הללו, ושוב ושוב אנחנו רואים בעיקר כלפי האוכלוסייה החרדית. אני לא יודע אם נקרא לזה התאמרות, לעתים התאמרות, אבל אולי איפשהו יד קצת יותר, לא על ההדק, אבל קלה, בהקשר של ההתייחסות. זה גם על ההדק, כמעט מת. ההתייחסות לגבי האוכלוסייה החרדית. רפואה שלמה ליוסף פליישמן. הפסקת פרסומות קצרה מיד לאחרה, אנחנו מחכים לכם כאן, באולפן הפתוח. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אז זמן קצר לפני הפסקת פרסומות, הראינו כמובן את הכתבה של מוטי קסטל על אירוע יוסף פליישמן. ארז, חשוב לך להגיד על זה משפט, כן? כן, אני חושב שהתחקיר לא צריך להיות רק מי השם ומה עושים איתו ולמה. התחקיר צריך להיות איך שוטרים מגיעים לכזה מצב. אפשר לקחת את המקרה הזה, שהוא מקרה נוראי, הוא מקרה קיצון, ולנצל אותו לעשות תחקיר, להכניס לתחקיר פסיכולוגים, לא משנה לי מי. אבל להבין לא רק מי השם פה, מי השם פה זה לא מעניין. למנוע את המקרים הבאים, זה מה שמעניין, להבין איך שוטרים מגיעים למצב הזה, ואיך אפשר למנוע אותו. זה התחקיר שצריך להיות. הלוואי ואמיר אוחנה ילך לכיוון הזה, ולא רק מי השם פה. כן, אז אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא, הנושא הפוליטי בעוד 48 שעות, 49 שעות ליתר דיוק. כנסת ישראל אמורה להתפזר עם... אלא אם יעבירו תקציב או יעבירו חוק לדחיית תקציב, חוק נוסף.
על פי איזשהו דיווח ככה שאנחנו מדווחים הערב בחדשות 20, וגם כבר במוצאי שבת, ככל הנראה יש איזושהי הסכמה עקרונית בין הליכוד לבין כחול לבן, על כך שיתנו דחייה נוספת להעברת התקציב, הפעם דחייה קצרה, לא שלושה חודשים כמו שהיה עכשיו, אלא דחייה של עד תחילת חודש ינואר, כשבועיים, שאם עד אליהם לא יעבירו את תקציב 20 ו-21, מדינת ישראל תלך לבחירות תוך שלושה חודשים, כאשר המועד המסתמן הוא או ה-16 במרץ או ה-23 במרץ. ארז, לאן היומיים הקרובים הולכים? כן. תראה, אני חושב שכן יהיו בחירות. אני לא רואה את גנץ ראש הממשלה. אתם רואים את גנץ ראש הממשלה? לא, אבל האם הכנסת תתפזר ביום שלישי? כן, אבל זה כבר לשאלה למוחר יותר. שאלה מה יקרה עכשיו. לא, אני חושב שגם גנץ לא רואה, אני חושב שגם גנץ לא רואה את עצמו ראש ממשלה. ואני חושב שגם לראיה, אני לא זוכר מתי פעם אחרונה הוא אמר, חברים, אני ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל, כדאי שתפנימו, אני מוכן לזה ואני רוצה את זה יותר כל אחד אחר. אף אחד לא שם את זה בפרומפטר. לא, עזוב, בסופו של דבר, בני גנץ, אתה יודע, אפשר לו להסכים. בני גנץ לא קשיר לראשות ממשלה. זה משהו אחר. אנחנו רואים מי האיש. לא, זאת דעתך, אבל השאלה... אנחנו רואים איך הוא לא מצליח לסיים רעיון, אנחנו רואים איך הוא לא מצליח לעשות שום דבר. אגב, אני חושב שגם בתחום הזה הוא השתפר בשנתיים שהוא בפוליטיקה. כמובן שדעתי הוא עדיין לא מספיק מתאים. הוא השתפר, אז השאלה, ארז, יום שלישי ב-12 בלילה, מה קורה? או לפני כן, מה קורה? לדעתי תהיה דחייה. תהיה דחייה? תהיה דחייה. נלך לבחירות איפשהו בין ינואר למרץ, לא עכשיו. נפרק את הממשלה? יחוקקו בזריזות חוק לדחיית אישור התקציב. את זה אפשר לחוקק מהר, תקציב, ואם הפוזיציה לא תרצה, היא יכולה להרים הרבה קשיים, פיליבסטרים מפה ועד הודעה חדשה, אבל... חוק לתחילת התקציב, אפשר להעביר מרקרה ראשונה, שנייה, שלישית במהירות, לדחות את זה לינואר, עד ינואר יש הרבה זמן. לדעתי בין ינואר למרץ... נזכיר שכבר עשו את זה. בוא נזכיר רגע במה מדובר. הרי כפי שאמרנו, זמן להעביר תקציב אין. בזמן שנותר, ב-48 שעות. הדיון כרגע... יש, אם כולם היום שתפים כולם. לא, אבל זה לא ריאלי. הדבר היחיד שהוא מעשי, זה להעביר את החקיקה שתאפשר את דחיית הדדליין. אגב, נזכיר, כבר עשינו את זה פעם אחת. יעשו את זה שוב, ידחו את הדדליין כפי שפתחת. אני מעריך שזה יקרה בכל מקרה, כי לכחול לבן ולליכוד אין מה להפסיד בכל מקרה מלקנות עוד זמן של שבועיים, ואחר כך, איך אומרים, השאלה תחזור להיות האם נתניהו מוכן לוותר על היציאה שלו מהסכם הרוטציה, כן, לא, אנחנו לא יודעים מה החלטתו הסופית בעניין הזה, ואני יודע שגם ניסן קורן, ואני שמח שזה היה מוקש גדול מאוד, כי הדרישה של כחול לבן הייתה לא רק שהוא נשאר שר משפטים, אלא הוא וכל סמכויותיו, וידוע לי שיריב לוין, שמעורב במסע ומתן, אמר חד וחלק זה לא יהיה, אם הוא נשאר ניסן קורן, סמכויותיו יקצצו, וכחול לבן והליכוד בשיתוף פעולה בדברים הללו. שוב, אני יכול רק לקוות שהבחירות לא, איך אומרים, שהשעון החול לא יצא לפועל מיידית, משום שללכת לבחירות היום, אז אני יכול רק באמת להגיד, לעניות דעתי, בסופו של דבר, נתניהו, וזה נתניהו, יצליח לגרום לבני גנץ לדחות את הדדליין מה-23 בדצמבר לתחילת ינואר, ולהערכתי, אם זה יקרה, אולי הוא איפשהו ינסה גם לשכנע אותו לקצת מעבר לתחילת ינואר, לאזור אמצע סוף ינואר. מדובר פה בתרגיל פוליטי מבריק, ואם הוא באמת יצליח בו, אז אני קודם כל מוריד את הכובע על עוד תרגיל מוצלח פוליטית שלו. מעניין אם גנץ יקנה את אותו תרגיל. זהו, מה האינטרס שלו? כי בסופו של עבר, האינטרס של נתניהו זה ללכת לבחירות אחרי פסח, לקראת אמצע סוף אפריל, תחילת מאי. הוא היה הכי רוצה יוני ואילך. אחרי שבאמת הקורונה תהיה מאחרינו, הוא יהיה עם כתר הניצחון על נגיף הקורונה. כמובן, בעזרת השם, כל המוטציות האלה כבר אין מה לדעת. וכמובן, אולי עוד הסכמים מדיניים, להגיע לבחירות, כאשר ראש ממשלה שעשה תוך שנה למעלה מ-5 הסכמי שלום, הוא באמת יכול להגיע לאזור ה-37 מנדטים, אם באמת הדבר הזה מבחינתו יתגשם. השאלה אם בני גנץ ייתן לו את זה. זהו, מה אינטרס שלו? לפני האינטרס שלו? מה האינטרס של גנץ? אני אומר, לפני האינטרס שלו, אם הוא יתקפל, מספר חברי כנסת מכחול לבן שדיברתי איתם, אולי אתם ככה תפתעו, כי הם לא כל כך, אתה יודע, אוהבים להגיע לצערנו, אבל אומרים דבר כזה, אם הוא יתקפל בנושא התקציב,
אם הוא יתקפל בסמכויות ניסנקורן, ואם הוא יתקפל ברוטציה, אנחנו בחוץ. ואחרי שהאוזר והנדל הלכו החוצה מגוש כחול לבן, הוא יכול להישאר עם מספר חד ספרתי של חברי כנסת, כבר בכנסת הנוכחית. לא, ויכול להיות שלא יהיה לו רוב להעביר את זה. בוא נזכיר, שאם הוא יתקפל יתר על המידה, לא בטוח שיהיה לו את הרוב הנדרש כדי להעביר את זה. הממשלה תרד לאזור ה-63 מנדטים, וגם אם שאשא ביטון, שרן השכל אולי, מיכל שיר, זה יהיה 61 מנדטים, ואז הוא כבר ממשלה שממש לא פריטטית. אותו רגע מספיק אחד להפיל את כל הניסיון להאריך את ה... אחד וחד, כן. שרן השכל ומיכל שיר, אם הם עד עכשיו לא אמרו שהן נשארות בליכוד, אז הן עם גדעון סער. זה קודם כל. הן לדעתי שתיהן סגורות שם. אגב, יש שאומרים... אחרת הן כבר היו אומרות מזמן... שהן נשארות בליכוד. זה אחד. לגבי גנץ, אני לא יודע, אתם מדברים על גנץ, על האינטרסים שלו, על השיקולים שלו. אני לא חושב שלגנץ יש אינטרסים, אני לא חושב שלגנץ יש שיקולים, באמת, אני לא רוצה להביע כאילו זלזול באיש. אבל יש לו מצד אחד את הוד בצר, יש לו מצד שני את הכוח של אשכנזי, ומצד שישי את ניסן קורן, ויש לו את כל החבר'ה של אסף זמיר וכל השאר. כל כך הרבה אנשים לוחצים עליו, כן. מכל כך הרבה כיוונים, עם כל כך הרבה אינטרסים. אני חושב שהוא, קודם כל, אני חושב שיש מישהו במדינת ישראל שמקנה בו היום. אני חושב שכל מה שהוא חושב היום זה למי אני מקשיב, למי אני מקשיב יותר ולמי פחות, איך אני יוצא במינימום נזק מהפלונטר הזה שנכנסתי אליו. ברור. אגב, אני חושב, הרב התעלל בעניין הזה, אני חושב שאגב, אם לא יהיה פתרון וילכו לבחירות, ואמרתי את זה לארץ לפני השידור, אני חושב שהגנץ הולך להצטרף לגדעון סער. אותה פגישה שהייתה ביניהם היא לא משהו אגב אורחה. אני חושב שגנץ מכין לעצמו את החלופה הפוליטית, וסער ישריין אותו עצמו מספר 3. אבל תגיד לי, למה? אחרי שאשא ביטון. לדעתי גנץ כבר לא רוצה את הפוליטיקה, הוא מתחרט שהוא נכנס. לא, למה לא ללכת עם סער כדי להגדיל את ה... מה רע לו להמשיך להיות שר ביטחון? תחשוב, גדעון סער, עכשיו אחרי שבצדק צייץ אז חיים לוינסון, שגם הוא מביא את אייזנקוט, הוא לא יכול להיות עד חודש מסוים ב-2022 שר ביטחון, כי הצינון לא עבר של 3 שנים. אם הוא נותן לגנץ הבטחה שהוא נשאר שר ביטחון שנה תחת ממשלה שגדעון סער מראה לו, שוב, בהנחה שהוא רוצה בכלל להישאר כן, בזירה. כן, בהנחה שהוא רוצה להישאר בזירה, אני לא בטוח רוצה, לדעתי הוא רוצה ללכת הביתה, עזבו אותו, תנו לו לשחק עם הנכדים והילדים, ומה... הוא לזה. נכנס למקום שהוא לא מתאים אליו. זה ברור, אני חושב שעל זה מתאים. כולם, אגב, אם יש דבר מוסכם, אם אינו משמאל, הוא לא מתאים לפוליטיקה. הבן אדם מזיע בכל מה שהוא עושה בפוליטיקה, הוא לא מתאים לזה, הוא לא קשיר לזה, כן. הוא איש טוב, הוא לא במקום הנכון, נכון. זה הכל. אגב, כן. לא. רוב הגנרלים בינתיים שניסו להתאפק. נכון, אבל הם לפחות היו עצמאים, הם לפחות קיבלו החלטות. אני חושב שאגב, גבי אשכנזי, אפרופו גנץ, אני חושב שגבי אשכנזי עוד יותר מתוסכל ממנו. כי הוא שמלכתחילה חשב שהוא יהיה מספר 1, מצא את עצמו מספר 2, ובכלל הוא לא שבע רצון מכל ההתנהלות, ואני חושב שעוד מעט הוא יפרוש, עוד לפני כולם. לפני. אשכנזי? ולמי? לא, יפרוש החוצה. בכלל? לגמרי. לא חושב. לא חושב. כן? בוא נראה. אז בסופו של דבר אנחנו מבינים שכנראה הליכוד וכחול לבן כבר מחר יצביעו על דחייה קצרה להעברת התקציב, ובעצם ייתנו אפשרות לליכוד להעביר תקציב עד החמישי לינואר, זה לפי מה שאנחנו מבינים הערב, ובסופו של דבר, במידה והתקציב לא יעבור, תקציב המדינה לשנת 2021 עד החמישי לינואר, הכנסת למעשה תתפזר באופן אוטומטי. יכול באמת להיות שגנץ ככה אמר לחבריו, הבכירים בכחול לבן, תנו לי את הצ'אנס הנכון. אגב, אם יתפזר רק עם תקציב 2020 לעבור, או תקציב 2021 יש עד סוף מרץ. 2020... מתפזרת אוטומטית, בדיוק, כמו שאמרת. כן. כן, אז בהחלט מעניין השאלה באמת אם גנץ יספוג איזשהו מחיר פוליטי כבד עקב ההתקפלות הזאת או לא, להבנתי יש באמת איזשהו אישור קו בכחול לבן. יש הסכמה שם? הסכימו לתת את הדבר הזה, לפחות נותנים לו את הקרדיט לשבועיים הקרובים. כאילו נתנו לו שבועיים בעצם. במידה כן, במידה ולא. אנחנו כנראה נלך הפעם לבחירות, אולי באופן סופי. אז כאילו הרוויח נתניהו שזה יהיה באפריל. לא יצויה שזה קורה. נתניהו למעשה הרוויח כרגע עוד שבועיים דחייה, לפי מה שכחול לבן ככה אומרת, בשעה האחרונה, שלמעשה, אם זה לא יעבור תקציב המדינה ל-2021, בתחילת חודש ינואר,
הבחירות התקיימו ב-23 למרץ, שזה שלושה ימים לפני ליל הסדר. האם נתניהו יצליח בפרק הזמן הזה שנותר לעשות איזשהו תרגיל ולגרום לכך שזה יהיה אולי ב-23 לאפריל, לא 23, חודש אפריל, מאי, אם הוא יצליח, כפי שאמרתי לפני מספר דקות, מדובר לעניות דעתי באמת בתרגיל פוליטי פשוט מבריק, כי זה מה שבליכוד בסופו של דבר רצו, שהבחירות יהיו לקראת האביב קיץ ולא בסוף החורף. הפסקת פרסומות קצרה מיד לאחר הערב, אנחנו כמובן נהיה איתך, ואתה תוסיף את מה שרצית, תישארו איתנו. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אז אנחנו עדיין ממשיכים כמובן באותו נושא. כחול לבן והליכוד מסכימות הערב למעשה על דחייה בכשבועיים להעברת תקציב המדינה לשנת 21. עד החמישי לינואר, כך זה על פי הדיווח המסתמן, יהיה ניתן להעביר את תקציב המדינה לשנת 2021. במידה ולא, הכנסת תתפזר, וכנראה הבחירות יהיו ב-23 לינואר. אני חושב שאם נתניהו בסופו דבר בשבועיים האלה יצליח לפזר את הכנסת ולא להעביר את תקציב 2021, כמו שכחול לבן רוצים, ויתרה מכך יצליח לגרום שהבחירות יהיו במאי-יוני, מהלך מבריק וניצחון פוליטי גדול שלו. אם לא, מוטב שהייתה כבר מתפרקת מחרתיים. כן, אבל תשמע, כחול לבן רוצים ללכת לבחירות, זה נשמע היטב מההודעה שלהם, כי תקציב 2020 אפשר להעביר עד סוף דצמבר, אי אפשר להעביר את תקציב 2021 עד החמישי לינואר, בלתי אפשרי מבחינת לוח זמנים, לא יקרה, צריך להעביר את זה לאישור הממשלה, חוק ההסדרים, כל הסעיפים הקטנים, כאילו, זה לא יקרה, אין מצב שזה יקרה עד החמישי לינואר, זה מדע בדיוני, לפי ההודעה הזאת, כחול לבן רוצים ללכת לבחירות. כן, האמת, זה הודעה של הליכוד או זה ששני הצדדים? לא, זה מעט מוזר לי שאתה אומר שכחול לבן רוצים ללכת לבחירות, כי אז מה האינטרס? הם נותנים פה יד שהוא בלתי אפשרי, תקשיב, קריאה ראשונה, שנייה ושלישית, שאחרי... תקציב 21 אי אפשר להעביר עד החמישי. תקציב 2021, אתה תבין, הוא הולך, תקציב 2021 צריך ללכת לאישור הממשלה. בוא, רגע, רגע. קריאה ראשונה, ועדת כספים, אתה יודע איך הוא נתקב בוועדת כספים, חוק ההסדרים. בוא נהיה הוגנים, תקציב 21 אפשר להעביר מזמן. לא, אי אפשר להעביר כרגע. רגע, שנייה, עזוב, נו, ישראל קצבה. היה אפשר. תקציב 21 מוכן. אם עכשיו, שר האוצר ירצה, וראש הממשלה ירצה, אפשר להעביר אותו. אבל מה זה מוכן? הסיבה שאי אפשר להעביר, לכאורה, את תקציב 21, זה כי לא רוצים להעביר את תקציב 21, מסיבות פוליטיות. לא, לא, לא. אז אני אומר לך, כן, באופן עובדתי, אפשר להעביר תקציב 21. מה זה תקציב 2021 מוכן? מה זה מוכן? מוכן לפי מי? אתה מדבר על האוצר? אני מדבר על האוצר. אני מדבר על האוצר. יפה. אני לא מדבר על משרדי הממשלה. זה אומר, כדי להעביר את זה ב... לא, שנייה. בלי חוק ההסדרים. לא, כדי להעביר את זה בחמישי לינואר, זה אומר שכל שרי הממשלה וכל המפלגות צריכות לקבל את התקציב כפי שישראל כץ רוצה אותו והכין אותו, כולל חוק ההסדרים, כולל כל הרפורמות. כולם אומרים אמן? כולם אומרים אמן לישראל כץ. לא, אבל הם הסכימו, כחול לבן, שחוק ההסדרים מדחק, יש להם עד 31. זה בדיוק מה שאני מדבר, ארז. אז סליחה, אני מדייק את עצמי. אני רק רוצה לדייק את עצמי, אני בהמשך למה שיוסי כאן אומר, אני לא כלכלן, אתה מבין בכלכלה הרבה יותר ממני, אבל בפוליטיקה אני מבין, התקציב, המדינה, מוכן, חוק ההסדרים, משרדים ממשלתיים, ייקח זמן, כחול לבן כמו שהוא אומר, כבר היו מוכנים להתפשר על זה, בליכוד לא, אם בסופו של דבר תקציב 2021 יעבור בחמישה ימים הראשונים של ינואר, אני לא רואה את האפשרות הזאת קיימת, כי אחרת נתניהו מעביר את זה כבר עכשיו. בוא נדבר על העיקר. ואומר להם, יאללה. אני אומר רגע, לא, על הנקודה הזאת. רגע, שתראה את המורכבות הפוליטית. אתה אומר כחול לבן רוצים בחירות. אם הם רוצים בחירות, אז למה הם לא כרגע יוצאים מנצחים, אומרים, נתניהו, עבדת עלינו, לא רוצים איתך, הולכים לבחירות. למה לא עכשיו? כי אם הם רוצים בחירות, אז המאבק כרגע... זה בליים גיים, מי אשם בבחירות. זה המאבק כרגע, מי אשם. ברגע שאומרים נתניהו, תעביר את התקציב עד החמישי לינואר, כשהם יודעים שהוא לא יכול להעביר את התקציב עד החמישי לינואר, נתניהו השם, נתנו לו עוד הערכה, עוד הערכה, עוד הערכה, עוד הערכה, והוא לא יעביר את התקציב. זה המשחק של מי יעשה. זה הערכת, הערכת, אני רוצה לומר, שלפי הדיווח, עוד פעם, אני לא ברור לי אם זה הודעה מטעם כחול לבן, או באמת יש איזו הסכמה עקרונית, למה אני אומר?
ההודעה כרגע יצאה מכחול לבן. או, למה אני אומר? מי זה כחול לבן? רגע אחד, לא, זה גם שאלה. עוד בעצם? לא, זה גנץ, זה גנץ. אבל מה שאני רוצה לומר... מי זה גנץ? שנייה רגע. מי אחריו? אני רק רוצה לומר שברגע שההודעה כוללת את האמירה שאם התקציב לא עבר עד ה-31 בדצמבר, הבחירות הן באותו מועד שמלכתחילה הן אמורות להיות לפי ה-90 יום, 23 במרץ, אז איזה אינטרס, אני אחזור לליכוד הלל, איזה אינטרס יש לליכוד לעשות משהו בעשרה ימים האלה, הרי הליכוד הוא זה שרצה לדחוף את הבחירות לאפריל-מאי. אז בעצם נותר רק מה שאמרנו קודם, blame game, אחרת אין פה שום, אין שום רווח בצידה של הפשרה הזאת, אם הבחירות יתקיימו באותו מועד שהם יתקיימו עם הכנסת. בוא נניח רגע, כמשפטן, בוא נניח שתקציב 2020 עובר עד 31 לדצמבר, אוקיי? עכשיו, תקציב 2021 לא עובר בחמישה ימים הראשונים של ינואר. הם יכולים עכשיו ללכת לבחירות ב-23 למרץ? לא. הם צריכים את השלושה חודשים. רק רוצה להגיד שאביגדור ליברמן... לא, אבל מ-31 בדצמבר, תקשיב, מ-31 בדצמבר, אם הוא לא עבר... 90 יום זה מתי? אז, בדיוק. לכן אמרתי, עשו תרגיל, הפוך, זה אותו תאריך ארץ. היום גם, כמובן, אביגדור ליברמן... מוציא הודעה יחסית חריפה בתגובה להחלטה של כחול לבן, אחרי ההחלטה, בעצם אומר, גנץ, סמרטוט רב פעמי, ככה זה כשהכיסא לפני הכל, בהחלט התבטאות... מה, הוא מעתיק את רינה מצליח? שמעתי שרינה מצליח הוציא את ה... ההתבטאות שלו לא מוסיפה כבוד, אני חושב. טוב, אני חושב שלא נוצר לו, עלה לא נוצר ליברמן, אפילו מעט כבוד, הוא הפך את כל הזירה הפוליטית לקרב בוט מבחינתו, לא אידיאולוגיה, לא שום דבר. ליברמן, אתה צודק לגבי ההתבטאויות שלו גם כלפי סמוטריץ' לפני שבועיים, אבל בזירה הפוליטית שלנו היום, כבר כאילו אפשר לדבר איך שרוצים אחד לשני, ראש הממשלה נואם, אפשר לצעוק עליו ולאיים עליו, גם מהאופוזיציה וגם מהקואליציה, זה בדרך כלל מגיע מהאופוזיציה, כן, אני לא איזשהו מצטדק, אבל כאילו היום אפשר לדבר איך שרוצים ולהתפרץ, גם בוועדות הכנסת, ופשוט בושה וחרפה. אין קווים אדומים. אין קווים אדומים. אבל מעבר לזה... פעם כשראש ממשלה היה נואם, שר, יושב ראש קואליציה, יו"ר כנסת, פעם היו מכבדים את האנשים האלה, היו ויכוחים במליאה, אבל היה יותר יראת כבוד, והיום... אין. אבל פעם גם היה מיקום אידיאולוגי. אביגדור ליברמן היה באיחוד הלאומי עם רחבעם זאבי זיכרונו לברכה במולדת, והוא עבר משם. הם שניהם פרשו אגב כשירו בשלבת פס בחברון, ואז לא כן. חסמו את במרץ שכונת... במרץ 20 שנה. צהל נסוג בשכונת אבו סננה. כן. הוא יצא, אז הוא פרש עם רחבעם זאבי, הוא היה שיא הימניות, הוא היה ימני קיצוני, והיום הוא מוכן לשתף פעולה... מי זה? ליברמן. והיום הוא מוכן לשתף פעולה עם המשותפת. לא, זה לא נכון. זה לא נכון. למה לא נכון? זה לא נכון. ליברמן... הוא מוכן לממשלה בתמיכת המשותפת. ליברמן מבחינה אידיאולוגית, הוא עדיין בין האנשים הימניים ביותר בכנסת. איזה ימני? הוא מוכן למדינה ערבית עם חילופי שטחים. הוא מוכן לחילופי שטחים, הוא מוכן לתת להם את המשולש. לגבי זה... ולקבל גושי התיישבות בתמורה. זה ימין? לגבי... זה לא ימין. לגבי... גם נתניהו מוכן את זה. לגבי... נתניהו... אני יכול לענות? אני יכול לענות? תודה. לגבי מה שליברמן חושב אידיאולוגית, מדינית, ביטחונית, אין הרבה שינויים, יש, אתה יודע, כל המדינה זזה שמאלה. בוא נדע על האמת, פעם השמאל... המדינה זזה ימינה. פעם השמאל היה יותר ימין מהימין שלו. רבין, בנאום האחרון שלו בכנסת אמר, ירושלים לא נושא בכלל לדיון, וראשי ממשלות שהגיעו אחריו, בין אם זה אולמרט ואהוד ברק, היו מוכנים כבר להעביר את הגבול. היום אפילו השמאל לא מוכן לעקור יישובים. רגע, בליברמן. לפיד לא מוכן אפילו לעקור יישובים. ליברמן לא מוכן לעשות... שום עסקה עם הרשימה המשותפת, ובקטע הזה אני בהחלט מאמין לו. מה שכן, האיבה שיש לו כלפי נתניהו, גברה משמעותית על ערכים אחרים שלו, כמו בוגי אלון, כמו יאיר לפיד, וכאן בערך מסתיימת הרשימה בקלט האנשים הבולטים. אבל תענה לי רגע, איך כן. ליברמן רצה להקים ממשלה בלי נתניהו והליכוד והחרדים, ובלי המשותפת. זה בלתי אפשרי. ברור שזה נשען על המשותפת. יש לזה 60 מנדטים היום לפי הסקר באחד הערוצים המתחרים שלנו. לא לפי הסקר, הוא רצה עכשיו, הוא רצה ממשלה עכשיו במבנה הקיים של הכנסת, הוא רצה ממשלה בלי ליכוד וחרדים, ואת זה אתה לא יכול לעשות בלי תמיכה של המשותפת. זה דבר אחד. רק לתקן אותך, נתניהו לא דיבר אף פעם על חילופי שטחים, הוא דיבר בנאום בר אילן, נכון, על מדינה. הכרת מדינה פלסטינית. נכון, בנאום בר אילן, אבל לא על חילופי שטחים, מה שליברמן אומר. ליברמן אומר, תן להם את המשולש.
בתמורה לגבי... יש אנשים שיגידו שזה מדובר על מהלך מדיני שהוא פחות שמאלני על חילופי שטחים. אבל בואו, נתניהו דיבר ולא התכוון, הוא דיבר כטקטיקה, אבל... אגב, אני רק רוצה לומר לך שכל הסקרים מלמדים שהציבור זז ימינה בצורה דרמטית. יש בין 70 ל-80 מנדטים בימין, אפילו השמאל היום, שמדבר על נסיגה, מדבר על נסיגה בלי עקירת יישובים, כך שבתמונה הכוללת אין ספק שהשיח זז ימינה באופן דרמטי. כן. לסיום אני רוצה לראות קטע מתוך כתבה ששידרנו הערב, העוסקת בקלות הפשוט מרתיחה של האנשים שמקבלים, מחבלים ערבים שניסו לרצוח יהודים באמצעות אבנים ובקבוקי תבערה. בואו נראה. טרור האבנים ובקבוקי התבערה הפך לכמעט דבר שבשגרה בגזרת יהודה, שומרון וירושלים. מחבלים לרוב צעירים הופכים את חיי התושבים להפקר. רק אתמול מחבל השליך אבן לעבר גבר כבן 25 סמוך לתפוח. הצעיר נפצע קל וסובל מחבלה בצלעות וקוצר נשימה עקב פגיעה ישירה של אבן שהשליחו מחבלים. אני ושתי חזרנו מההורים שלי, בפנייה מצער לכיוון הכניסה לחווארה שמענו רעש בדלת, שהוזזתי את הראש הבחנתי שנזרקים לעברנו אבנים. בשלב הזה שוחחתי על אשתי כדי שהאבנים לא יפגעו בה. הורה היה באמת מפחיד מאוד ובאמת היה סכנה מאוד גדולה באותה רמה שהדבר הזה עבר בשלום זה חייב גם להיגמר באסון אשתי בחודש. כן, אז באמת קטע מתוך כתבה יוסי, הקדמה רק באמת להזכיר לצופים וגם לנו. מדובר למשל בפיגועי תבערה, מתוך 264 תיקים שנפתחו, 262 בהסדרי טיעון, מחצית מהם הסתיימו או בכנס כספי או באנישה של עד 45 ימי מאסר בלבד. טוב, זה, דיברנו על זה פה רבות, הטרור המושתק ביהודה ושומרון בעיקר וגם במזרח ירושלים, מעשים שבכל יום בקבוקי תבערה ואבנים סלעים, וכאשר רואים שהאנישה מקלה כפי שהאנישה הזאת, אז גם אין שום הרתעה, ואיך אומרים, זה הכל מגיע עד למעלה, הפרקליטות הצבאית כמו הפרקליטות, בכלל לא מתייחסים לזה כטרור. אם היו מתייחסים לזה כטרור, היו גם באנישה מתייחסים אחר. כן, ארז. ככלכלן אני יכול להגיד לך, הם מקבלים אולי קנס של 1,000 שקל אם תופסים אותם והם לא מצליחים. אם הם מצליחים, הם מקבלים מהרשות הפלסטינית 6,000 או 10,000 שקל בחודש, תלוי בחומרת הפגיעה. ובמדינת ישראל מה הם מקבלים? זאת אומרת... מה הם מקבלים מדינת ישראל? רגע, שנייה, חכה, עזוב רגע. לשלם 6,000 שקל אולי ולקבל 10,000 שקל לכל החיים, אין השקעות כאלה בשוק ההון. כן. אין דברים כאלה. אז רק, בעולם. אתה יודע, אתה יודע. אתה צועק את הדבר בעולם. אני, אתה מכיר את הביקורת שלי. אני ציני, אבל לא, אתה יודע. לא, הביקורת צריכה גם להיות כלפי מדינת ישראל וממשלת ישראל, נכון, שותת השכלה גבוהה למחבלים הארורים הללו, לרוצחי תינוקות הללו. מדינת ישראל נותנת להם קנטינה שאין באף בסיס צבאי, נותנת להם מגשי כנפה בחגים הארורים שלהם, נותנת להם לשחוט כבשים עוד שנייה שם בחצרות בתי הכלא. מעלימה עין מתופעות של הברחת טלפונים. ממשלת ישראל, כן, אתמול היה אירוע חמור מאוד שזרקו בקבוק תבערה, בקבוק תבערה מטווח אפס, אז כמובן שאותו לוחם גולני לא פעל כראוי. אבל אני לא שמעתי לא את ראש הממשלה, לא את שר הביטחון, לא את הרמטכ"ל אומרים, בפעם הבאה אני מצפה מכוחותינו לתת כדור בראש או במרכז מסה לאותו מחבל שמטווח אפס זורק בקבוק תבערה. לא שמעתי את זה. והסיבה שאתם כנראה מפחדים, מפחדים מהאויבים של מדינת ישראל. אני מייחל ליום שבאמת תהיה ביאת המשיח. אתם יודעים למה? כי כל נרצחי השואה, אלה שנטבחו 6 המיליונים, יקומו ויזעקו מה אתם עושים במדינה הזאת. קיבלתם מתנה, אל תפספסו את ההזדמנות. קיבלתם מתנה, קיבלתם מדינה, ארץ, ארץ אבותינו, אל תפספסו את ההזדמנות. חבל מאוד. ארז. חותם על כל מילה. תודה רבה שהגעת. יוסי פוקס, תודה רבה גם לך. בתקווה לימים בריאים יותר לכל עם ישראל. תודה רבה שצפיתם. לילה טוב.